יש. אין. יש. על מה אתם מתווכחים? אם יש אלוהים? לא, אם יש לערוץ 9 רייטינג. אין. יש. אין. יש. בקצב הזה באמת לא יהיה רייטינג. אולי תתווכחו על משהו אחר? אוקיי, אז אין. אבל יש. אין. יש. על מה אתם מתווכחים עכשיו? אם יש אלוהים. אז אולי נשאל את הציבור הקטן שלנו ברחוב. אין לנו ציבור קטן ברחוב. יש. אין. יש. אין. אם היית אלוהים, מה היית משנה בעולם? אני לא יודע. שיש שלום. שיש שלום גם. שיש שלום. שיש שלום. ביי. את עידי! שיהיה פחות רוח בסופי שבוע. הייתי עושה יותר בנות פחות בנים. מה זה טוב עבור? זה שהכל מתערפן, כאילו בצבעים. נורבב, בלגן, וכל מיני דברים כאלה. שנייה, שנייה, זו שאלה שצריך לחשוב עליה. שיש רוח לסופי שבוע. בלגן. בלגן, עם הרבה צבעים. מאיפה משתין הדג? בטוח שלא מהפיל, כן לא פיל. אולי הוא לא משתין. מהתחת. אה, מהתחת זה ברור. שאלה אחרת, שאלה אחרת. אם היו עושים סרט על אלוהים, מי היה משחק אותו? לדעתי זה כוכב קולנוע כזה שכולם מחשבים אותו כשחקן. ברוס וויליס. גורדו? משה בתיבה. משה! ספיידרמן! מה אלוהים הכי אוהב לאכול? לא אוכל, זה דיאטה בדרך כלל. מצות. מן, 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 מן! פירות? הרבה, כל מה ש... מי זה אורי זוהר? זה זמר, זמר, זמר. זמר? זמר, לא. גאון, גאון הדור. שחקן שהפך לרבי. אלוהים. מה עם שבעת המינים? תמר הדס? לא, איזה תמר. נו, איך תהנה כן? בן, בת. יעדה, סרבן! מה זה בית המוח? איך הגעת? רימון. זית. זית. אתרוג. אתרוג. ברזייה, מים קרים. כן, זה חרבן קרה. לא, לא, זה שעוד מעט, אני לא יכולה. גורדו. תוכיחי שיש אלוהים. אני אפרסם הודעה בעיתון ותוך רגע הוא כאן. וואי, אלוהים מגיע. אתם יודעים אם הוא פנוי? אין לך בושה, זה אלוהים. הלו, חבר'ה, מה המצב? חיפשתם אלוהים? אתה לא אלוהים. כן, אני כן. תוכיח. God is a DJ. God is a DJ. כן. אם אתה באמת אלוהים, איך בראת את העולם בשבוע? בשישה ימים. ומה עשית ביום שבת? עשיתי מסיבה בת זונה, משהו חבל על הזמן. אז אתה חוטא. אתה לא יכול להיות אלוהים. עוף מפה! אבל אני לא יכול לעוף, אני לא אלוהים. אני גם לא סופרמן, אבל גם הוא לא יכול לעוף עכשיו. הוא גם לא יכול ללכת. אבל אתה כן יכול לעוף. קח רדבול. רדבול לא נותן לך כנפיים. טוב, רגע, רגע, רגע. לפני שאני הולך, בואו אני אתן לכם קצת מוזיקה, אה? במסגרת פינת המוזיקה, הצלחנו להביא את אחת מהלהקות היותר מפורסמות בארץ. אתם בטח רובכם מכירים אותם, והם השאירו לנו היום את אחד מהשירים היותר מפורסמים שלהם, שנקרא "מישהו שומע אותי". אז קבלו אותם בבקשה. קבלו אותם בבקשה. שלום לכם חברי להקראת האירועין שלו כזו. לכולם תציגו את עצמכם למי שלא מכיר אתכם. אני ליאל מגן, אני מנגן בכזו, ואני עושה את המילים של הזמר האמיתי. אני עומרי שטרית. ואני עושה את הליד גיטר של האירועים שלה כזו.
אני אלעד בנדט, ואני עושה את האקורדים, אפשר לקרוא לזה בערך. שלום, אני רואה אבירם, ואני הבסיס של ההורים של הכזו. אז השם שלנו התחיל כאילו, לא יודע, זה מישהו זרק איזה מילה משהו על הירואין או משהו. כן, מישהו זרק איזה חבר שלנו זרק מילה על הירואין. ובאותו הרגע ניגענו גם, אז קפצנו לראש, וואי, אולי נקרא לזה ההירואין של הכזו. כולם הזכרנו, וסבבה. זה כזה, שור כזה. ראינו אור, ראינו אור, ראינו את האור. איך בחרתם בצבעים של הכזו, והאם זה באמת מייצג משהו? לי יש את הצבע הכתום, אני מעריץ גדול של שמעון פרנס, וזה לא מצחיק באמת, אני סוגד לו. אצלי שישיבת ארבעינה זה חובה. יש לי פה את הצבע הכתום, בגלל הג'ינג'י שלו. כן, אוגן, שנייה. וזהו, ואני... די, זה קשה. אצלי זה היה פעם לבן, אבל כאילו חיטטתי עם זה באף, ויצא לי כאלה... סולת, נקרא לזה ככה. הסיפור של נורא דומה לסיפור של אוגי, של ליאל, סליחה. היה לנו זה סיפור נורא דומה של ליאל. רואים, זה היה פעם ירוק, יש פה קצת ירוק. והיה לי סתימה, כאילו. היה לי סתימה, כאילו. אז נכנס ויצא מצופה. יצא, כן. אחלה. שיטוי, כאילו. מבחינתי הצהוב מאוד מסמל את שנות ה-60. דיווחו לי שאלוהים הגיע, אלוהים, אלוהים! פוטר! אני בא! אתה לא אלוהים. בואי נה, אל תתחילי בלהעליב, כי אני יודע לעשות זה יותר טוב ממך. סליחה, זה שאתה אלוהים לא אומר שאתה יכול להעליב אותי כאן, זה האולפן שלי, אתה יודע. יאללה, תעשי את הדברים ותסלוקי מפה, שלא נראה אותה. אף אחד לא אומר לי מה לעשות, אני אישה עצמאית, ואם אין אני לי, מי לי? מילי, אני שואל אותך עוד פעם, אני עשיתי לך משהו רע? עזוב אותה, דבר, תוכיח לי שאתה אלוהים. מה אתה רוצה, תגידי, מה אתה רוצה? תראה, אתה הורס לנו את הרעיון, אתה מבסוט? אני בכלל לא מבסוט, מילי. די, נמאסת עליי. דבר ראשון, אין פה שום מילי, ודבר שני, אתה לא אלוהים, אז יאללה, תחפף. שלום, הגעתי לגן עדן? יש שירים בברלי הילס. היי, אפשר לדבר עם אלוהים בבקשה? כן, רק רגע. הלו. גבר! מה אתה עושה? אני משוטט. מה אתה? אני עם אמא שלך בטרקטור, אחי? הבאתי לך אותה. הלו? אלוהים? אלוהים? התכוונתי שאני עם אמא שלי בטרקטור. אלוהים? אלוהים? אקס. היי חבר'ה, מה המצב? בנס? אתה אלוהים? בוודאי שלא. אלוהים היה הסוג הזה, שלח אותי. רגע, אז מי זה אלוהים? אני מנוי מלהגיד, אבל בוא נגיד שחלקנו את אותה מיטה ביחד. אם אתם יודעים למה אני מתכוון, יודעים למה אני מתכוון? אריק? אריק הוא אלוהים? אל דברי על אריק. רגע. אפשר לחשוב מי זה. את מכירה את אריק? אל תעני לי אפילו. נו, בבקשה, נשלם לך. מדברי עם מספרים, גברת. טוב, תגיד, איך, איזה מין בן אדם הוא אלוהים? סליחה, אריק. טוב, תשמע, בוא נגיד שהוא קצת מאור אריק. אבל די, נמאס לי לדבר אלוהים.
כל הזמן אני מדבר על האריקן, אני גם בן אדם, גם לי יש רגשות, גם אני הולך בגשם. בסדר. טוב, בואו נעבור לסדרה. תן לי את הכסף, זה שוד. לא, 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 אתה לא עושה את זה נכון. לא עשיתי טוב. תחזור הביתה, תתאמן 20 פעמים ותחזור עליי שבוע הבא. מורה, מה אז מה, אתה רוצה להיות רשע? לא, סבתא שלי שלחה אותי. אז אתה לא רוצה להיות רשע? אל תקרא לי רוצה. אתה בא אליי הביתה, נכנס, עומד מולי וקורא לי רשע? אני לא מוכן לזה, אני פשוט קם והולך. אוקיי, אז תלך. לא, בבקשה, אני רוצה להיות רשע, אני נשאר. טוב, אז יש לי משימה בשבילך. תלך לברנש הטוב ותגנוב לו את גרב ימין. מה? איזה מין משימה זאת? מה, אתה תינוק? טוב, אז רגל שמאל. ביום שישי בערב, אני אוהב לשתות שוקו חם. שוקו אמיתי של חברת קקה קקאו. גם אתם אוהבים שוקו? נסו את קקה קקאו. הוא מיוצר בדרך טבעית ובמחיר מופרז של 89.90. הוא שווה לכל נפש. אפשר לשתות אותו קר, אפשר לשתות אותו חם, אפשר לבד ואפשר עם כל המשפחה. עם קקה קקאו אתם יכולים ליהנות מכל העולמות בלי להתפשר. כי קקה זה טוב. תפסתם? מי אתה? מה אתה עושה בבית שלי? אני סורק. אה, אוקיי. מה אתה עושה בבית שלי? אני סורג. אה, אוקיי. אני זוכר את הגננת ואת הגיגית. תגיד לי, מה, אתה תינוק? אתה לא יודע איך להבדיל בין צדדים? בגלל שמחל גרב שמאל, לא גרב ימין? מה עשית שם עד עכשיו, חתיכת אידיוט? סרגתי. שלום. אתה אלוהים? אם אני אלוהים, ייפול עליי עכשיו שפן! אין אלוהים. No! Why? Tell me God! Please! Take me! I'm old! No! Tomato, I say tomato. You say potato, I say potato. Oh my god, die! אם אני אלוהים, ייפול עליי עכשיו שפן! די, למה? The Greek god is nothing but a god, and please.
and again it will happen.